שלום, שמי אייל מלכה, ממשרד מלכה אדריכלים בחיפה. אנחנו כאן בדיוק מסיימים את ההרכבה של החזית למבנה המעונות שמיועדים לסטודנטים לעיצוב של המרכז האקדמי לעיצוב וחינוך ויצו חיפה. כרגע מדובר על מבנה שהיה פעם מעון חוסים, הוא כרגע מוסב למעונות סטודנטים, ל-28 חדרי סטודנטים. כאשר בין היתר ישנם חללים משותפים לשהייה ויצירה, לתערוכות מתחלפות, יש סטודיו לעיצוב בקומת המרתף, כאשר הסטודנטים יכולים לעבוד בשיתוף ולשתף את הרעיונות שלהם. מלבד זאת יש גג לפעילות תרבותית כמו הקרנת סרטים והצגת פרויקטים ומסיבות, כשהוא צופה לכיוון נמל חיפה. החדרים הם במידות משתנות, יש חדרים לבודדים וחדרים לזוג. סך הכל מה שניסינו לעשות כאן זה להחיות את המבנה הזה ולתת לו איזשהו אופי שיתאים קצת לסביבה, לאזור המושבה הגרמנית ולרחוב הגפן, יחד עם איזשהו אפיון קצת יותר חדשני מהמבנה שהיה כאן לפני כן.